שאלי את עצמך, לדוגמה, מה תחליט החיים? אבל איזה את בא לפה ליהנות, לאכול, לשתות? לא, זה לא נקרא ליהנות. מה זה ליהנות? ליהנות פירושו, לחוות שתמיד טוב לו, זה נקרא ליהנות. לאכול לשתות זה לא נקרא ליהנות, אתה יכול לאכול לשתות ולרצות להתאבד, זה לא נקרא ליהנות. אתה יכול להיות... גם לא נקרא ליהנות את זה? לא, לא. הליהנות זה בחוויה, זה לא במה שאתה עושה, זה בחוויה שלך. את אמורה תמיד להרגיש שביעות רצון המציאות. זה נקרא ליהנות. אתה אומר אבל שמיישמים את מה שאתה אומר על ידי הבנה. כן. היישום הוא הבנה, התוצאה זה התחושה הטובה. להבין שזה לא משנה, ככה אתה מיישם את התיאוריה הזאת? לא, זה להאמין שזה לא משנה. לא, לא, להבין שזה לא משנה פירושו, את מתכוונת, אם אני אחשוב שזה לא משנה, ככה אני אעשה את זה, זה מה שאת באה לשאול, נכון? כן. לא. אז את צריכה להאמין שזה לא משנה? עוד יותר גרוע. חס וחלילה. את צריכה לבדוק, האם זה באמת משנה? מה אני אמרתי שזה לא משנה, נכון? עכשיו תגידי, אני רוצה להוכיח שאליעד טועה. אני עכשיו יחקור ואנסה להוכיח שזה משנה. תנסי לבדוק, אבל תנסי להיות אמיתית, לבדוק האם זה באמת משנה או לא. תנסי פשוט לברר את האמת. אם תנסי לברר את האמת באמת, את בסוף תביני שזה לא משנה. את לא תאמיני שזה לא משנה, את לא תצטרכי לשכנע את עצמך שזה לא משנה. אם תחשבי בפרספקטיבה אמיתית, אני רוצה המשכיות. איזה המשכיות? מה זה נותן בכלל? אם עכשיו נגיד, אחמדינג'אד יעשה אטום, בסדר? לחץ על הכפתור, אטום. ואז, ונגיד שהוא גם יזרוק את הפצצת אטום על הפצצות אטום של רוסיה, ואז יעוף על הפצצות אטום של ארצות הברית והלך כדור הארץ. אין כדור הארץ. נניח שזה כל כך חזק שאין יותר כדור הארץ. כל כדור הארץ מתפורר לחלקיקים ואף לחלל. זה משנה? לא. אז אם זה לא משנה, מה את כל כך רוצה המשכיות? אז אני יכולה להגיד גם 100 שנה שום דבר לא משנה מה שאני עושה פה. אבל זה נכון. אבל זה עדיין לא משנה את התחושת היום. כי את לא מספיק אמיתית עם עצמך. כי אם את מצד אחד אומרת זה לא משנה, ואת עדיין מתנהגת כאילו זה משנה, ואת אומרת לא, אבל זה... אני מבינה שזה לא משנה, אבל זה כן משנה. יש דבר אחד שאתה לא לוקח את החשבון. אז אין מטרות. וזה הרגשות. אני, זה הדבר היחיד שאני לוקח בחשבון, אני רוצה שתרגישי טוב. אני מבין אותך. את אומרת, מה את שואלת? את שואלת... אני קרוא מצווה. אה? לא, אין מצווה. את אומרת משהו בסיסי. אתה אומר בשכל שזה לא משנה, אבל אני מרגישה שזה משנה, נכון? כאילו, למה אתה מתעלם מזה שאני מרגישה שזה משנה? אתה יכול להתמחה להגיד, זה לא משנה, אבל אני מרגישה שזה משנה. נכון. ואני אומר לך שאם את... כל השכל שלך יבין את זה באמת שזה לא משנה, את גם תרגישי את זה. אם את באמת תביני שזה לא משנה, באמת, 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 את גם תרגישי את זה. כלום לא משנה. כלום לא משנה. זאת אומרת, אין מטרות, אני לא יכולה להציב לעצמי מטרות כי זה לא משנה. את יכולה, כי זה לא משנה. כששום דבר לא משנה, כשהכל אחד, אז את יכולה להציב לעצמך מטרה וזה בסדר גמור. עכשיו, את מבינה אותי? זה לא משנה, זאת אומרת, זה כל הזמן אומר לי, מה את צריכה? זה משחק, זה כל הרעיון. לי יש מלא מטרות. בזמן שאני עושה את המטרות שלי, אני נהנה מזה, כי אני יודע שזה לא משנה. זה לא משנה, תצליח בהן, לא תצליח בהן. אני עושה אותם בכיף שלי, בפנאים שלי, נהנה מהן. תקשיב. תקשיבי, תקשיבי. את אמרת שאת שמעת פעם על מישהו שקוראים לו אלוהים, את מכירה בזהות שלו, נכון? נכון? מאמינה. ספרי לי על דבר אחד שאלוהים עשה בחייו. מה הוא עשה? את העולם, נכון? נכון? תתרכזו שנייה אחת, תתרכזו שנייה. אני רוצה את הדוגמה. היא אמרה שהיא מכירה באלוהים, נכון? מה אלוהים עשה? מה את מייחסת לו? איזה דבר? את בריאת היקום, נכון? אני שואל אותך שאלה. למה אלוהים ברא את היקום? אם הוא ברא אותו, זה אומר שזה שינה לו, נכון? אבל הוא אלוהים, אז לא יכול להיות שזה משנה לו. את מבינה שאם הוא אלוהים, זה אומר שהכל חייב להיות טוב עבורו, אז לא יכול להיות שהוא ירצה דווקא לעשות את זה ולא אחרת, נכון? אז למה הוא עשה את היקום? הוא עשה כדי לרצות לתת ולקבל, קבלת נתינה. תביני, זה אפשר להגיד על בן אדם שהוא רוצה משהו, כי את אומרת, הוא רצה על זה כדי שיהיה לו יותר טוב, אבל אלוהים תמיד טוב לו. הוא רצה להעניק לזה. אבל הוא טוב לו גם אם הוא לא מעניק לך, נכון? הוא אלוהים, הוא הכל טוב לו. לפני שהוא ברא את העולם, היה לו גם טוב? אם לא, אז הוא לא אלוהים, אנחנו מסכימים על זה? אני לא רוצה להיכנס עם יש אלוהים או לא. לא, אני לא אומר לך שאין אלוהים. אני בא להסביר לך שיש פרספקטיבה נוספת על החיים, שאתה גם יכול לברוא את העולם, ואתה גם יכול להיות בחוויה שזה לא משנה. זה הרעיון. אני יכולה להבין אותך באיזשהו מקום שזה לא משנה, כי אנחנו... אבל אני אומר לך שהלא משנה, זה לא מוביל אותך לאי עשייה.
אלוהים שום דבר לא משנה לו, ואף על פי כן הוא בכל רגע ורגע דואג לתחזק פה את כדור הארץ. אוקיי. אבל הוא עושה את זה מתוך מקום של אחד. הוא גם וגם. אלוהים כרגע רוצה שיהיה פה כיסא. אתה יודעת למה יש פה כרגע כיסא? לא כי קודם הביאו אותו לפה. כי כרגע אלוהים רוצה שיהיה פה כיסא, אוקיי? עכשיו יש פה יד. אתה יודעת למה יש פה יד? לא כי נולדתי עם יד. כי כרגע אלוהים רוצה שיהיה פה יד. הוא כרגע רוצה שיהיה פה יד. הוא כרגע רוצה שאת תרגישי משהו מסוים. כרגע הוא רוצה את זה. זה בכלל לא תלוי בי. לא תלוי במי שאת חושבת שאת. אבל רגע, אבל זה לא העניין. כל מה שקורה כרגע, כל הדבר הזה, כל הסרט הזה, זה הכל כי כרגע הוא רוצה שזה יהיה. הוא מאוד אובססיבי לרצונות שלו. אתה כל גורם. מהפרספקטיבה שלך, כן. אבל מה שאני בא לחדד פה, מהפרספקטיבה שלו, הוא מאוד רוצה שיהיה פה עכשיו כיסא עכשיו, אבל מצד שני זה לא באמת משנה אם יש פה כיסא או לא. את באמת חושבת שאכפת לו אם יהיה פה כיסא או לא? לא. אבל מצד שני, עובדה שהוא עושה פה כיסא. אז למה הוא עושה פה כיסא אם זה לא משנה לו? אתה הבאת את הכיסא הזה. נכון. כרגע יש פה כיסא. יש משהו שגורם לכיסא הזה להיות פה, העולם, היקום, הטבע. אבל אנחנו מבינים שמנקודת מבט הראשונה זה לא באמת משנה אם יהיה פה כיסא או לא. אבל אף על פי כן יש פה עכשיו כיסא. יש פה שתי פרספקטיבות בו זמנית. מצד אחד שום דבר לא משנה, מצד שני הכל משנה. מאוד משנה. תחשבי שאת אלוהים, שאת בורת את כדור הארץ. מצד אחד, זה מה אכפת לך אם יש כדור הארץ או לא? מה אכפת לך אם יש עוד כדור או פחות כדור? אבל בכל זאת הוא מתחזק פה את הכדור הארץ. למה? זה לא משנה לך, אז למה אתה מתחזק את כדור הארץ? כי יש פה שתי פרספקטיבות, שגם זה מצד אחד לא משנה לו, אבל מצד שני אומר, אבל בא לי ככה לעשות. ואם יהיה, יהיה, ואם לא יהיה, לא יהיה. קחי לדוגמה, נגיד את הנושא הדתי. אוקיי, למה הדתיים מאמינים באלוהים? כי אלוהים רוצה שהם יאמינו בו. למה הם מתפללים לאלוהים שהביא את המשיח? כי אלוהים רוצה שהם יתפללו אליו שהביא את המשיח. ולמה המשיח לא בא? כי אלוהים לא רוצה שיבוא המשיח. זאת אומרת, מצד אחד גורם להם לרצות שיבוא המשיח, ומצד שני הוא לא רוצה שיבוא המשיח. איך זה יכול להיות? ככה הוא רוצה. מה שאני בא להגיד שיש פה שתי הבנות. הוא מצד אחד, הכל אחד אצלו, ולא משנה לו כלום, לא אכפת לו אם יש עולם, לא אכפת לו אם אין עולם, לא אכפת לו אם את קיימת, אם את לא קיימת, אם את חיה, אם את בריאה. כמו שאת הבימאי של הסרט, אכפת לו אם יש בסרט עוד כדור הארץ או פחות כדור, מה זה משנה בכלל? זה לא משנה, העולם כל כך גדול, אם הם חלקו את הגלקסיה שלנו, גם לא יראו את זה במפה. אם תקחי את המפה של היקום שלנו אפילו, ותמחקי את כל הגלקסיה, לא יהיה שינוי. המפה תישאר אותו דבר, זה כל כך קטן שלא יראו כלום. אפילו לא ידעו שמחקו. כדור הארץ כאילו? קחי את כדור הארץ, קחי את כל הגלקסיה. זה מרחק של 100,000 שנות אור. משהו גדול, אוקיי? גם אם תמחקי את כל הגלקסיית שביל החלב שלנו, אם תחפשי במפה הגדולה של הקוסמוס, לא יראו אפילו שמחקת את הגלקסיה. זה לא העלה ולא הוריד בכלום. ואף על פי כן, יש גלקסיה, ויש כוכבים, ויש דברים. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות בו זמנית. הנושא של התכלית או אין תכלית. יש תכלית או אין תכלית לחיים. יש פה שני דברים שהם נכונים בו זמנית. מצד אחד, יש תכלית. איך אנחנו יודעים שיש תכלית? כי עובדה שיש דברים. העולם מתנהל בצורה תכליתית. לכל דבר יש תוצאה וסיבה, והוא עובד דווקא בצורה כזאת. יש פה איזה חשיבה, משהו. אבל מצד שני, אתה מבין שמהנקודה הראשונה, זה לא באמת משנה אם זה יהיה ככה או ככה. כאילו, נגיד חוקי הפיזיקה הם בצורה אחת. אנחנו נשאל שאלה, למה חוקי הפיזיקה הם ככה ולא אחרת? חוקי הפיזיקה, לדוגמה, הם בצורה אחת. עכשיו אנחנו נשאל, עכשיו, אם אלוהים עשה את חוקי הפיזיקה דווקא ככה, והם אף פעם לא משתנים. זאת אומרת שהיה לו כנראה סיבה טובה. אבל עכשיו, זאת אומרת שיש תכלית למה דווקא חוקי הפיזיקה ככה. אבל אם נחשוב רגע אחד ביגון, רגע. אבל באותה מידה הוא גם יכל לעשות חוקי פיזיקה אחרים, וזה היה טוב באותו מידה, נכון? הרי הוא היה לפני החוקים. אבל הוא יכול להגיד, אני עכשיו רוצה חוקים שהמים עולים למעלה ושהאש יורדת למטה. הוא יכל לעשות חוק הפוך. נכון? יכל לעשות חוק שהקירות מדברים ובני אדם שותקים. יכל לעשות, נכון? אבל הוא עשה חוק אחרת. זאת אומרת, שיש פה שתי פרספקטיבות. בפרספקטיבה הראשונה, זה לא משנה לו. הוא יכל לעשות ככה, יכל לעשות ככה. אבל בפרספקטיבה המעשית, הוא תמיד עושה משהו מסוים. זאת אומרת, הוא גם נמצא בחוסר תכלית, שזה הכל אחד עבורו, וגם בצד שני, הוא עושה דווקא ככה ולא אחרת. זה מאוד מאוד פילוסופי. אני לא יודעת אם אנחנו יכולים. אנחנו יכולים, יכולים. אם תרצי, את יכולה. אם תרצו, אין זו אגדה. תקשיבי, אני בסך הכל נותן עוד פרספקטיבה. אני אומר, אם בן אדם יבין את זה, כמו נגיד לגבי בחירה חופשית, מצד אחד אלוהים בוחר שיהיה. מצד שני אתה מבין שאין היגיון שהוא יבחר.
כי למה שהוא יבחר? אז הראש הזה אקראי. זה אני עונה לך, אם אתה מתעסק בבחירה עד להתחלה. ואם אתה מבין שמצד אחד יש פה תהליך של בחירה, ומצד שני זה תהליך של אין בחירה, כי זה כאילו קרה מעצמו, כי זה לא באמת סיבה, אז אתה מבין, אז אתה בעצם חווה ככה את כל המציאות. איך אני אמור להבין את זה? אמרתי כבר שהגעתי לשלב שכאילו, אוקיי, אז אולי אני לא בוחר בכלל כלום, ואולי אני כן בוחר. מה הלאה? מאוד פשוט, אני מסביר לך. הבנה. תבדוק מה זה בחירה. מה אתה רוצה לשאול? אם זה קשור לשאלה שלו? לא, לא קשור. טוב, בואי נתמקד בך. הוא עכשיו שואל על נושא הבחירה החופשית. יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית? מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית זה בסך הכל חוויה. אתה אם עכשיו היו מוחקים לך את הזיכרון, נגיד שאין לך זיכרון, אתה בן אדם בלי זיכרון, אתה כאילו רק יכול קדימה, בלי אחורה, בסדר? היית חושב שיש לך בחירה חופשית על משהו? תחשוב רק אחד בהיגיון. לא. מישהו פה הבין מה אמרתי? אם עכשיו היו מוחקים לבן אדם את הזיכרון, האם הוא היה חושב שיש לו בחירה חופשית על משהו? מה זה בחירה חופשית? זאת אומרת, אני רציתי ועכשיו אני עושה, נכון? אבל אם אתה לא יכול לזכור מה לפני רגע, אז אתה לא יכול להגיד יש לי בחירה חופשית, כי איפה יש לי בחירה חופשית? זה קורה, אני לא רציתי, לא זוכר שרציתי את זה. זאת אומרת שבחירה חופשית זה רק תחושה. נכון. זאת אומרת, זה לא באמת. זה רק... אתה אמור לשאול את עצמך מה הסיבה שהדברים קורים. אני יודע שקודם רציתי, ואני יודע שעכשיו אני עושה את זה. מה הסיבה שרציתי, ומה הסיבה שאני עושה את זה? זה הרעיון. האדם מניח שרציתי כי רציתי, ואני עושה את זה כי רציתי. אתה יודע, אני אתקח מתי. נכון, נכון, מזה צריך להתנתק. את רוצה אחרי עולם איתן כאן. לא, היא רוצה ילדים, כי זה... היא מרגישה חסך. כי זה החסך הזה מלווה אותה כל יום. כי ככה חינכו אותה, כי ככה חינכו אותה. אני לא מבטל את זה. אני לא מבטל את זה, אני רק מזכיר לה. אני לא מבטל את זה. אבל לא חינכו אותה ככה. זה מצב נתון. אז אני... תקשיבי, תקשיבי. איך היא תתגבר על התחושה הזאת? מאוד פשוט, מאוד פשוט. ולהגיד שזה לא משנה? מאוד פשוט. לא, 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 לא צריך לחזור על זה. אני מסביר לך, מאוד פשוט. כשהיא אומרת אני רוצה ילדים, אם תוך כדי שהיא אומרת אני רוצה... אם כשהיא אומרת אני רוצה ילדים, היא באמת חושבת שהיא רוצה ילדים, היא בעיה מאוד חמורה. אבל אם תוך כדי שהיא אומרת אני רוצה ילדים, היא מבינה שהיא רוצה ילדים רק כי ככה חינכו אותה, אז היא חווה את הרצון לילדים בצורה אחרת, זה הכל. אז עדיין, מה שאתה... ככל שהיא תבין טוב יותר למה היא רוצה ילדים. לא יכול להישאר ככה. אז אני מסביר. בעצם זה לא כזה משנה. אני מסביר לך את הדרך. אם בן אדם יהיה נחוש להגיד אני רוצה, נמאס לי לסבול מהרצונות שלי, הרצונות שלי גורמים לי לחוסר שביעות רצון מהחיים, והוא יתבונן לתוכו, למה אני בכלל רוצה את זה? הוא יגלה שהכל זה תוצאה של חינוך, של כך הרגילו אותך. ואז הוא גם יחווה את הרצון אחרת. את הבנת אותי? כן. אם כשאת אומרת אני מאוד רוצה זוגיות, אני אתן לך דוגמה. נתתי למישהו דוגמה נגיד. נגיד שעכשיו, בדיוק על קטע של זוגיות, נתתי לו משל. נגיד שכולם, יש לי שאלה, את עכשיו נמצאת בדיכאון, או זה מפריע לך שאין לך תנין? אין לי מה? תנין. לא. למה שפריע לי, נכון? עכשיו, תארי לעצמך שכולם ברחוב היה להם תנין. כל מי שהולך ברחוב הולך עם תנין. אין בעצם, יש שאין לך תנין, נכון? זאת אומרת שמה שמפריע לך זה לא בזה שיש לך או אין לך תנין. זה בגלל שכולם הולכים, אז גם אני רוצה. עכשיו, אם כשאת אומרת... עכשיו, לו יצויר שהיית עכשיו חיה על הירח, ולא היה עוד בני אדם, היית מפרסת מזה שאין לך זוגיות? מה זה זוגיות? מה זה זוגיות? היית אומרת מה זה זוגיות? אני יכולה להיות עוד בדירות מהקיר. היית אומרת... אפילו לא היית יודעת מה זה זוגיות. אתה יכול להגיד שיניים שאין לך אותו? לא. היית אומרת, אני אפילו לא יודעת מה זה זוגיות, נכון? נכון. אז אני מנסה לגלות לך שזה שאת רוצה זוגיות, זה לא באמת בגלל שזוגיות זה כל כך צריך. זהו, שתזכרי, שתהיה טיפה פקחית. למה? אני מרגישה בדידות. גם זה כי הרגילו אותך שזה נקרא בדידות. את יכולה להגיד שאת מעניין עם הרגישה ריקנות. למה את עובדת? כי אמרו לך לעבוד. נכון, אבל זה נכון. אבל זה נכון. אבל זה נכון או לא נכון? לא אכפת לי אז. זה נכון או לא נכון? לא, זה משהו שהרגשה פנימית.
כי ככה חינכו אותך. לא נכון. תבדיקי, מה לא נכון? לא חינכו אותי ככה. למה מישהו שלא מרגיש? לא, לא, לא. את יכולה, היא מדברת על חוויית חיפוש המשמעות. אתיופיה ואפריקה, כל בחורה מרגישה ככה? כל בחורה בעולם. אנחנו פה עם רחם ללדת. כל בחורה? זה לא נכון, עזבי אותי מזה. את יודעת שיש לך בגוף של החלקים שאת לא משתמשת בהם וגם לא השתמשת בהם וגם לא תשתמשי בהם? כן, מה תוספתן, אבל הוציאו לי אותו. נכון? אז מה זה אומר? אז גם רחם, את יודעת שיש לך בגוף הרבה יכולות שאת לא משתמשת בהם. אבל זה משהו ש... זה בגלל הרצון למשל.